יש לחמניות שום, ויש כל מיני אצבעות שום וכזה, אבל חלת שום היא מלא, אני הייתי חייבת להכין את זה איתכם ביחד. מה שצריך זה פשוט לעשות בצק של חלות רגיל, מים, שמרים, סוכר, קילו אחד של קמח, ביצה, כף שטוחה של מלח ושמן, נשים הכל ביחד בקערת המיקסר, ללוש את זה 10 דקות עד שיש בצק הזה חלק ומושלם, להטפיח ואז להוציא ולהתחלק את זה ל2, ואז עוד פעם ל2, כלומר 4 חלקים. כל שתי רצועות אנחנו ככה מלפפים אחד על השני בזהירות, אני לא ממש כל ההתחלות, לא תמיד יש לי זמן לחלק 3-2, זה הכי מהיר, הכי קל והכי יפה. מצפיחה עוד פעם, מברישה את זה בביצה, שימו לב, כל חלק כזאת זה 0.5 קילו, זה גדול, ושמה על זה שקדים פרוסים במרכז שיצא לי יפה, 180 מעלות 40 דקות בלבד, וכשזה יוצא שזה חם, תקשיבו מה אני עושה, אני שמה על זה כוסברה טריה, אני שמה על זה שמן זית, אפשר גם לשים בזיליקום, זאטר, משהו שאתם אוהבים, ואני מפזרת את זה אבקת שום, ועם המברשת הזאת של הביצה, אני שמה על זה, מברישה הכל ביחד, שיספק, שיצא טוב, וזהו, יש לי חלת שום מהממת, ככה טריה, עם לייס בטיבול, והמתכון המלא והכתוב שלה, אצלי באתר.